בטלפון. בעקבות החלטת ממשלה ביוזמת השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל, החל תיעוד של מורשת הקהילות היהודיות בארצות ערב ובאיראן. צוותי צילום נשלחו לפגוש עולים בבתיהם בכל רחבי הארץ. יותר מ-450 סיפורי חיים תועדו ונאספו עדויות של עשרות קהילות יהודיות. סרטים אלו מהווים כיום את לב המאגר של רואים את הקולות. שמחה, את יכולה לספר לנו איפה נולדת ומתי? אני נולדתי במיסור, במרוקו. קהילה מאוד מאוד נחמדה ומאוד מגובשת. הכל הם סיפקו לעצמם. את הלחם, את הבשר, את המים מהנהר, קמח מתחנת הקמח. והם חיו באווירה שאימי כל חייה התגעגעה אליה. ינון דודים, חושש אומת, דונון דודים, בדש אומת. היו שרים לילדים קטנים. אמא נחשבה לאישה הראשונה שרכבה על אופניים במוגדור. שרשתה לעצמה לרכב על אופניים גם. זה שני דברים שונים. אז אמא שלי אמרה לה למנהלת, אנחנו לא אנשים עניים. אנחנו אנשים עם משפחות מאוד אמיתיים וחיינו באושר. ואמא בחרה. באו גרמנים, או שאני לא יודעת מי הם היו, או שאולי אפילו טוניזאים, לקחו את כל הבנים מגיל 16 עד גיל 40. ושאלתי אותו, לאן אנחנו נוסעים? אומר, מה הבעיה? אתם תהפוכו להיות בשר תותחים בתעלה. קראתי שמה ישראל ואמרתי, כנראה זה סופי. אבי נרצח בדרך לבית כנסת בשבועות. זה היה ב-49 עקב הקמת המדינה. היה שם איתנו יהודי זקן שאומר, אנחנו פה, אין לנו מה לדאוג. העננים הם כמו מלאכים, הם שומרים עלינו. אין לנו מה לדאוג. בנוסף למאות הרעיונות שמצולמים בימים אלו ברחבי הארץ, יצורפו רעיונות נוספים של יהודים יוצאי ארצות האסלאם, שנאספו על ידי ארגונים וגופים פרטיים בארץ ובעולם. בהם עשרות סרטים מארגון ג'ימנה האמריקני ומבית הלל באוניברסיטה העברית. ארכיון האתר יכלול גם סרטי תיעוד שיצולמו באופן פרטי באמצעות האפליקציה של רואים את הקולות. כבר בשנה הראשונה יכיל הארכיון מאות רבות של סרטי תיעוד. אז היא אמרה, ילדיי, צריך לעזור לאנשים העניים, ותמיד תמיד תעזרו, ואל תצפו לשום תמורה. אם יש לכם כסף, תנו כסף. אין לכם, תעזרו בידיים, תעזרו ברגליים, תעזרו בפה, וככה יהיה לכם טוב בנשמה. לראות את הקולות, לשמר את התרבות.